אוקיי, okay, המטרה תהיה לדבר על יונון בשפת C, דבר שדי דומה לסטרקט במובן מסוים ושונה ממנו במובן אחר. אז במובן הדומה לסטרקט, למבנה ב-C, זה שהוא יכול להחזיק כמה מבני נתונים שונים והוא מכיל אותם בתוכו. כמו מבנה, כמו סטרקט. מה שונה? שונה שהוא חוסך בזיכרון, מה זאת אומרת? שאם אני ניגש עכשיו ליוצר משתנה מסוג דאטה שהוא הסטראקט שלי, עכשיו בתוך סטראקט יש לו שלוש איברים אינט, פלוט וקר. אני יכול לגשת ל-i שהוא אינט ולהגדיר אותו כ-10 אני יכול לגשת אחרי זה ל-f ולהגדיר אותו כ-12.5 עכשיו ב-union הקטע שהוא דורס את מה שהיה מקודם זאת אומרת הוא משתמש באותו תא בזיכרון הגדרתי i אז עכשיו יושב בתא שלי 10 הגדרתי עכשיו f אז הוא דורס את מה שהיה מקודם ומכניס את ה-f שלי עכשיו אני יכול לגשת ל-f אבל i כבר נדרס עכשיו c אני אכניס את זה לתוך התא אבל f ו-i נדרסו אין, לא קיימים יותר רק הדבר הזה קיים והוא בתוך הזיכרון. התייחסתי לזה בתור משתנה. אם הייתי מתייחס לזה בתור מצביע לדעתה, אז הייתי צריך לעשות עם חצי, אבל זה לא כזה משנה. אני מקווה שהבנתם את ההבדל בין יוניון לבין סטרקט.